ברק זאבי הפעם בתלבושת הכחולה, הנה עכשיו בתמונה, אחרי ניצחון על סבינו הברזילאי בסיבוב הראשון, יוצא עכשיו לסיבוב השני שלו, שני יריבים שמכירים טוב מאוד אחד את השני, ובואו נראה איך מתפתח אחרי הקרב הזה. אריק הרגיל עם הרגל ימין קדימה, מגנים מבט עם עין אחת לכף רגל, מונטי מתחיל אגרסיבי מאוד, תפס את אריק למטה, הוא יודע מה הוא צריך להיזהר, טוב מאוד שאריק עשה את זה. אריק בתרגיל הזה לא רק מנסה להפיל אגלה, מרתיע אותו, תיזהר, אל תתפוס אותי למעלה, זה מסוכן לך. אריק לא צריך לתת שיתפסו אותו למעלה, זה לא טוב לו. הרבה מאוד ישראלים, כמו שאתם יכולים לראות, הדגלים, דגלי ישראל ביציע עכשיו בגדול. אריק זאבי מול מונטי. עדיין אין מניקות בקרב הזה, תחילתו, חצי דקה בתוך הקרב, שניהם מנוסים, נפגשו הרבה מאוד פעמים. כן, אתה רואה שאריק מחפש את התפיסה, מונטי... מונטי עובד שמאל, מונטי עובד שמאל, הוא ירצה להפתיע את אריק, כרגע הוא יזם בתקופה האחרונה, אבל הקרב הזה של שני מתחרים שמכירים היטב אחד את השני, הם צריכים להיזהר מאוד. ובוא נראה עכשיו... אוי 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 אוי, זהו הזרי של מונטי, איזו... רגע אחד של חוסר תשומת לב של אריק, הוא לקח אותו לכיוון ההליכה של אריק, הוא עשה לו תרגיל רגל קטן, אבל למזלנו זה רק הזרי. זה גבוה, אבל אריק יודע לזרוק. אריק יודע לזרוק. ובוא נראה, אריק חייב עכשיו לייצר תרגיל. האיטלקי עכשיו ייזהר, ננסה לנצל התקפות של אריק זאבי כדי לעשות התקפת נגד, כלומר ננסה להתחרות נגד השרון, אבל יתרון הוא בזארי למונטי. כן, יש הרבה זמן. כן, ואריק שקול מאוד, הוא יודע שיכול לזרוק אותו. כן, מצוין, מצוין. זה יוקו, 5 נקודות. סואנגי על הברכיים של אריק. אריק יודע שהוא יותר טוב, הוא צריך ללכת קדימה עם כל העוצמה של הגוף שלו, עם כל הכוח המתפרץ שלו, לחפש את ההתקפה, הוא יכול לזרוק אותו. בוא נראה, עכשיו יוקו לארי, אבל עדיין נשמר יתרון הוואזארי לזכותו של מונטי. שים לב, אריק מחפש את ההתקפה, הוא לא בפאניקה, הוא מחפש את ההתקפה הטובה. לא לחוץ, הוא מחפש את ההתקפה וזה מה שצריך לעשות. עכשיו זה לא קרב טקטי, עכשיו מבחינת אריק... זה הקרב של החיים שלו, הוא צריך לחפש את האיפון. זה סוג של קרב שאריק אוהב, הוא אוהב את הקרב ההתקפי מאוד, את חיפוש האיפון הבלתי פוסק, ובוא נראה מה הוא עושה. מונטי עדיין מוביל בוואזארי, לאריק יש רק יוקו, אבל אריק בהחלט עם מספיק זמן כדי להפוך את הקרב הזה. בוא נראה. צריך ללחוץ עליו, הוא צריך לגרום לו להילחץ כדי שיעשה טעויות. אריק צריך לייצר לחץ בלתי פוסק, לחץ פיזי בלתי פוסק, כדי שמונטי יילחץ. ואז הוא התחיל לחשוף את נקודות התורפה שלו, ואז אריק יכול לזרוק אותו. פעם אחת הוא הצליח לעשות תרגיל שהפיק רק יוקו, לא מספיק נכון לשלב הזה. הקהל דוחף את אריק זאבי. כאן אריק יכול לחפש את תפיסת רגל שלו, צריך להכין עם יד ימין את האחיזה, ובבת אחת להיכנס. מונטי לוחץ אותו, מנסה ללחוץ אותו לקו, אבל אריק כרגע במרכז המזרון. יכול גם... זה עוד שיגר מסוכן, וואה. זה עוד שגר מסוכן. אני חושב שאריק לא מוכן, אבל ללא ניקוד. ללא ניקוד, השעון רץ, ובוא נראה לאן זה מתפתח עכשיו. אריק מנסה לחפש נקודת תורפה אחת אצל מונטי כדי לנצח את הקרב הזה. אריק הוא לא ג'ודאי שאוהב לתפוס למעלה, לכן קשה לו להוציא עונשים ממתחרים בצורה טקטית. הוא יכול להוציא את העונש רק בצורת לחץ בלתי פוסק. צריך להיזהר מזה, אוי ואבוי. עוד יוקו של... אריק היום משום מה הגנה שלו על תרגילי רגליים חלשה. משום מה כששני התרגילים, כן, בשני התרגילים... אין פה ריתוק נכון לעכשיו, ועכשיו הוא חייב איפון פחות או יותר כדי לצאת מהברוך הזה, כי יש גם יוקו, או לפחות הוא עזרי כדי להגיע לשוויון, אבל יש לו עוד שתי דקות, כמו שאתם רואים, גם הקהל האיטלקי מאוד מאוד חד ובתוך העניין. הסיפור הזה עוד לא נגמר, הוא משום מה לא מגיב טוב לתרגילי הרגליים, צריך להיזהר, לא לקחת את המשקל כל כך אחורה, לא להתיישב על המזרון, הוא חייב לחפש את הזריקה. אריק, באמת... מסוגל לזרוק, אם הוא ישמור על ריכוז גבוה, אם הוא לא יילחץ, אם הוא לא יפחד להפסיד, אלא יחפש את הניצחון, הוא יכול עדיין לזרוק אותו. מונטי בקרב מאוד מאוד טקטי. הנה עכשיו גם קוקה לזכותו, וזה אומר שגם וואזארי כבר לא יספיק לאריק זאבי. בוא נראה, דקה 27 לאריק זאבי לנסות ולהציל את הקרב הזה. תראי את הזהירות של מונטי. כן, מונטי רואה שאריק היום נופל בתרגילי רגליים, הוא מזהה את החולשה הזאת, הוא כל הזמן מנסה לתפוס אותו ברגליים, הוא כל הזמן מנסה לערער לו את היציבות. אריק צריך ללחוץ אותו יותר, הוא צריך להתחיל להחליף הילוך, הוא צריך ללחוץ אותו הרבה יותר.
לא לתת למונטיל נהל את הקרב. דקה 10 שניות עכשיו לסיום הקרב הזה. הנה אריק מרים לו. כן, אריק, כרגע הכניסה הזאת לא הייתה טובה, הייתה איטית, לא מדויקת. הוא חייב ללחוץ אותו הרבה יותר. הנה מונטיל מתחיל לקבל עונש, זה טוב לנו. כן, אז עכשיו שוב הוא עזר, יספיק לו כדי להשיג שוויון. אבל הוא צריך ללחוץ, הוא חייב ללחוץ אותו. שוויון בכל השאר, חוץ מהו עזר, היא שאריק נזרק אל המזרם. דווקא אורי במצבי לחץ. הנה, מצוין, זה איפון, בראבו, הנה, בראבו. התרגיל שהוא חיפש, ההפעלה שהוא חיפש. בראבו, אריק. ספורטאי של מחלות גדולות. איזה יופי. כל הכבוד. אריק בסיבוב הבא. מצב קשה, אבל זה אריק זאבי. תנו לו רגע אחד, ואין יריב. היריב על הכתפיים, על המזרן. אריק זאבי, איזה חגיגה כאן באתונה. עולה לסיבוב הבא. איפון, משהו כמו 40 שניות לסיום הקרב. מונטי בחוץ, אריק זאבי הולך קדימה. כן, יעל. כן, אורי, זה גדולה של ספורטאי במצבי לחץ. לא לחשוב על מה שאתה הולך להפסיד, אלא לחשוב על מה שאתה יכול לקחת, מה שאתה יכול לנצח. לא לוותר, לא להתבחין, אלא לחפש את נקודת התורפה של היריב. הוא עשה את זה בגדול. קרב לא טוב של אריק. קרב שבו הוא נפל פעם אחרי פעם. בתרגילי רגל, אבל למרות זאת הוא מתעשת, היה מרוכז כולו בנקודת התרופה של מונטי, זרק אותו, ועכשיו הוא צריך להתכונן טוב טוב על הקרב הבא מול הטורני, גם את הטורני הוא יכול לזרוק. איזה יופי, אריק כזאבי שולח את מונטי באיפון לחדרי ההלבשה והולך קדימה לקרב מול הקוריאני. זה קרב עלייה לחצי הגמר, זה למעשה רבע הגמר. יופי של עבודה, באמת אריק זאבי כמו אריק זאבי. לקח לו הרבה זמן, אבל הנה האיפון הראשון שלו באתונה. תראו את זה, בום על הכתפיים, וזה נחשב, וזה מביא אותו לרבע הגמר. כן, אריק שמח מאוד עם הניצחון, אבל הוא יודע בתוך תוכו שהוא צריך לקרב הבא לבוא עוד יותר מרוכז, עוד יותר חד. הוא לא צריך לאפשר ליריבים לתפוס נקודות תורפה. צריך להיות בהגנה הרבה יותר חזק כדי שהקרב הבא יעבור חלק והוא יגיע לחצי הגמר מול אחד מהמתחרים ברבע הבא, או הצרפתי או הקובני. חייב ללכת לנוח, לעשות שיעורי בית, להתרכז טוב טוב.